שלום לכל צופה ומאזיני הערוץ הדרך להצלחה, וברוכים הבאים לחלק השלישי של קונטרס אדון לנפלאות של המאורוש, הצדיק מיבנאל, קונטרס שמיוסד כולו על תורתו של רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, זכותו יגן עלינו. מי מכם שלא האזין לסרטונים הקודמים, אני כמובן מזמין אותו להאזין להם קודם כל, כי כל הסדרה הזו של הסרטונים מקובצת כולה יחדיו לפלייליסט אחד, שכל סרטון מכיל חלק בתוך הקונטרס. אז כדאי ומומלץ להתחיל מההתחלה. קונטרס אדון לנפלאות, אני מזכיר לכולכם, מגלה את גודל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל בעת הזאת, ואיך שאין שום עצה אחרת להינצל ממקרה ומפגעי הזמן, רק לברוח אליו יתברך. כולנו עדים בתקופה שבה אנחנו חיים לקצב המטורף של החיים, לאירועים שמתרחשים בכל העולם כולו, וגם כאן במדינת ישראל, דברים שלא שיערנו ולא פיללנו שיכולים לקרות. כולנו מתמודדים עם כל מיני מצבים, חלקם מוגדרים כבלתי אפשריים. לאט לאט חודרת לתודעה של אנשים שאין שום עצה ואין שום תבונה, וכדי להינצל ממקרים ומפגעי הזמן יש רק לברוח אליו יתברך. אומר המאורוש, צדיק מיבנאל, בניי ובנותיי היקרים, ראו למסור את נפשכם אליו יתברך, ואל תסתכלו לשום בריאה שבעולם. כי עכשיו הגיע הזמן שצריכים לשוב בתשובה שלמה אליו יתברך, ולבוא להתחנן לפניו יתברך שיחוס וירחם עליכם, וישמור אתכם מכל רע. ובאמת, כשאדם מרגיל את עצמו לדבר אליו יתברך בלשון שרגיל בה, הוא מספר לפניו יתברך את כל אשר עם לבבו, ואת כל מה שמעיק לו, על ידי זה זוכה להיות כלי להמשכת השכינה. ומי מכם שרוצה לעמוד על העניין הזה, שיעיין בספר תיקוני הזוהר, מהזוהר החדש, דף קנ"ח. אומר פה הצדיק מיבנאל, שעל כל אחד ואחד מאיתנו להרגיל את עצמו, לדבר עם השם יתברך בלשון שהוא רגיל בה, כמו שאתם מדברים עם החברים שלכם. במילים אחרות, מדובר פה על ההתבודדות, התבודדות שחידש לנו רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, שבהתבודדות הזאת תספרו לפניו יתברך את כל אשר על לבבכם, ואת כל מה שמעיק לכם, ועל ידי זה תזכו להיות כלי להמשכת השכינה עליכם. כי התפילה, אומר המאורוש, היא הכלי להמשיך עליו השכינה, ובמקום שהשכינה שורה, שם הוא מקום ניסים. ועל כן אשרי מי שזוכה לעסוק בתפילה תמיד, לבקש ממנו יתברך שיחוס וירחם עליו ועל אשתו ועל בניו ועל כלל נשמות ישראל, שעל ידי זה יהיה נעשה כלי לקבל בו כל הברכות, כי התפילה היא השער והפתח להיכנס אליו יתברך ולהמשיך על עצמו כל מיני ברכות וישועות וחסדים. ועל כן ראו בניי ובנותיי היקרים, למסור את נפשכם לגמרי באינסוף ברוך הוא, ואל תיפלו בדעתכם כלל, כי גדול אדוננו ורב להושיע. ועל ידי זה תזכו לראות ניסים נגלים שיעשה עמכם הקדוש ברוך הוא. וחכמינו הקדושים אמרו, מסכת ברכות דף כ, אמר לרב פאפא לאביי, מה ישנה ראשונים להתרחש לו ניסה, ומה ישנה ענן דלה מתרחיש לה ניסה? אמר לקמאי, אהבו כמסרי נפשיו על קדושת השם, ענן למה סרילן נפשין על קדושת השם? באור הדברים שאל רב פאפא לאביי, מה ההבדל בין הראשונים, קדמונים שקראו להם ניסים ולנו לא? וענה לו אביי, כי הם היו מוסרים נפשם על קידוש השם ואנחנו לא עושים את זה. נמצא עם כך שהאופן שיזכה האדם לכך שיתנהג עמו הקדוש ברוך הוא במידת הנס, היא רק כפי גודל מסירות הנפש שיש לו. אם האדם מוכן וזומן למסור את נפשו על קידוש שמו יתברך, על ידי זה עושה עמו הקדוש ברוך הוא ניסים נגלים. וזאת מעלת גדולי הצדיקים המלומדים בניסים, כי מאחר שהם תמיד דבקים באינסוף ברוך הוא, והם מוכנים למסור את נפשם על קדושת שמו יתברך בכל עת ורגע, על ידי זה עקרו את עצמם לגמרי מהעולם הזה, ועל ידי זה נעשו כלים להמשכת השכינה בעולם. ובמקום שהשכינה שורה, שם הוא מקום ניסים, ועל כן גדולי הצדיקים הם מלומדים בניסים. ולא רק שהם בעצמם רואים את הניסים אצלם, אלא יש בכוחם להמשיך ניסים ונפלאות על כל אלו הבאים עליהם. ועל כן ראו בניי ובנותיי היקרים, אומר הצדיק, לברוח בעיתים הללו על הצדיקים וחכמים אמיתיים הדבוקים בו יתברך, והם יאצילו מאורם הגנוז בהם גם עליכם, ותתברכו מפיהם. ועל ידי זה גם אתם תזכו לראות ניסים נגלים שיעשה עמכם הקדוש ברוך הוא. אשרי מי שבא אל צדיקים וחכמים אמיתיים להתברך מפיהם, שעל ידי זה יהיה לו שמירה מכל נגע ומחלה ומכל צרה וצוקה, ותמשך עליו הנהגה ניסית, אשרי לו בזה ואשרי לו בבא. לסיכום הדברים, אומר המאורוש שני דברים. האחד התבודדות, מפרש שיחתו לפני השם יתברך, ועל ידי כך יזכה להיות כלי להמשכת השכינה. הדבר השני כמובן, להידבק בצדיקים אמיתיים, כאלה שזכו
למסור נפשם להשם יתברך, על ידי כך זכו להמשכת השכינה, גם עליהם וגם על אחרים, ולהתברך מפיהם, ובדרך הזו של התבודדות ודבקות בצדיקים, תזכו לראות ניסים ונפלאות בחייכם. עד כאן החלק השלישי של קונטרס אדון הנפלאות, נשתמע בסרטון הבא.